היום שמשה רבינו ביקש אברנו וראה את אור הטוב והזויס האור הטוב הזה והלבונוין. חז"ל אומרים מה זה אור הטוב הזה והלבונוין. אור הטוב הזה זה הר הבית והלבונוין זה בית המקדש. משה רבינו ביקש להיכנס לארץ ישראל, אבל הוא לא הסתפק להיכנס לכללות ארץ ישראל, אלא האור הטוב הזה והלבנון, לבנון זה בית המקדש שמלבין המנוסים של ישראל. זה היה עמוק מהכפרה, וזו הייתה התפילה העיקרית של משה רבינו. הקדוש ברוך אומר, אני לא נותן לך, יש לי חשבונות, שזה חטא דק מן הדק, מן הדק, מן הדק, שנכשלת, אז אתה לא נכנס לארץ ישראל, אבל אתה יכול לראות את המקום. זה אתה יכול לראות, נותן לו, וזה כבר דבר גדול שהראייה שמשה רבינו הסתכל על כל ארץ ישראל, כולל הר הבית, זה כבר נתן קדושה גדולה. חז"ל אומרים שרק מקום שמשה רבינו הסתכל, שם הוא חייב תרומות למעשרות. זאת אומרת שהקדושת ארץ ישראל נתוסף הרבה על ידי ראייה של משה רבינו. באברהם אבינו כתוב באמת כמה מיני פסוקים, כמה כתוב ישראל לך באורס לאור כל רוחבו, פעם אחת כתוב ראי נשוא נלך ראי, פעם אברהם אבינו כל מה היה ראה ואחר כך הלך, משה רבינו רק ראה ולא הלך. אבל רואים מזה שכל מה ששייכות אפילו לראייה זה כבר מקדש את המקום שכבר נתעלה, גם המקום מתקדש וגם האדם מתקדש. אנחנו זכינו פה, מה שמשה רבינו לא זכה, שאנחנו נראות פה, להיות פה, ואברהם אבינו כן זכה להיות פה. זה דבר, שמעלה גם את האדם למדרגה הרבה גדולה, וגם זה מעלה את המקום. כל מה שיש יותר ברשות ישראל, זה מתקדש, מתעלה המקום הזה. מה שיותר ברשות, אפילו באורס מפעלה, כתוב ויוקם השדה, בגלל שנכנס ברשות באילוס ישראל, מתעלה המקום. אז פה אנחנו יודעים כל מה שיותר יהודים עולים שם, עולים לפה, אז זו אחיזה יותר חזקה. זה הכל תלוי, הרבה מלחמת ששת הימים, קודם כבשו, אחר בית בידי, אחר כך נתנו זה לערבים, או רק חלקית. אז החלקית הזה, יש בזה הרבה אלף דרגות. יש מה שיהודים יותר מתאחזים פה, זה יותר אחיזה, ממילא מקום מתעלה, זה הכנה. לקרוב את השם לבניין בית המקדש, לקרוב את הכוונות, במקור ובמהר ובימינו. אמן.